אני פונה כרגע לכל אחי היקרים שנמצאים בבתים או נמצאים שם בגבולות. חייל או אזרח, אחי אהוביי, מה שיכריע כרגע ויגרום למחבלים להתפוצץ בתוך חומר נפץ של עצמם ויסכל את המחשבות שלהם ויברך את גלגלי המלחמה ואת חיילי צהל וישמור על העורף, נמצא קודם כל אצלנו כאן ברוח, באמונה. בשעות כאלה כל הנהגה של מעלה, אור הזרקורים נמצא על הלבבות שלנו כרגע. זה הזמן לא לפחד, לעמוד זקוף, לקחת אוויר לריאות ולזעוק כל 10 דקות, חצי שעה, את הסגולה שמובטחת על ידי רבותינו ששמתי לכם כאן למטה. ובאמת הוא עניין גדול, הוא סגולה נפלאה, להסר ולבטל מעלינו כל דינים ורצונות אחרים שלא ישלטו בנו ולא יעשו בנו שום רושם כלל ועיקר. כשאדם קובע בליבו, יש כוח אחד שמחליט ומנהיג את העולם. אנחנו בידיים שלו, אין עוד מלבדו. אם אדם חוקק את זה בלב, הוא מעורר את ההנהגה הזו למעלה. וכך אנחנו מצמידים על עצמנו השגחה פרטית חזקה. ונראה עין בעין את האל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. והקדוש ברוך הוא ימקום את דמם של החפים מפשע שנרצחו. אבל לכם, אחי אהוביי, אם אתם מכירים חיילים שכרגע נמצאים בגבול, או אזרחים, פשוט לקחת את הסגולה הזו, תנו להם את הסרטון הזה, לעמוד זקוף, לקחת אוויר לריאות, עם כל הפחד, לעמוד זקוף, אוויר לריאות, ולהסתכל בסגולה ולשנן אותה בשפתיים דולקות, כי מובטח לנו במקורות שזה מה שמכריע מלחמות בישראל. האמונה זו בזמנים קשים, להראות לקדוש ברוך הוא באמת מאיזה חומר קורצנו. אנא מכם, כל חצי שעה, כל זמן, קחו את הסגולה להצלחת חיילי ישראל ולהשבטת המלאכים הללו, לומר את הסגולה כמו שצריך בכוונה, להעמיק בה, לחשוב ממנה, לדבר ממנה, להפיץ אותה. והקדוש ברוך הוא ברחמיו הרבים ינקום את דמם של כל אחינו היקרים החפים מפשע, ובעזרת השם ימשיך עלינו השגחה, וכל המצב הזה יתהפך במהרה לניצחוננו בעזרת השם.